כל אדם הוא ייחודי. וכל בן אדם חווה משבר חיים בצורה ייחודית. בעצם היכולת שלנו לאפיין בדיוק את הבעיה ולתת טיפול בצורה מאוד אישית, וזו המטרה. אנחנו מחזיקים ספרייה של כמעט 200,000 חומרים. אנחנו מדברים על צורך בדאטה סנטר שיהיה מאוד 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 גמיש, בעל יכולות עיבוד מחשוב בצורה גבוהה, בעל יכולות לתת תגובה מהירה כשצריך להיות על אותם מכשירים שפולטים כמויות עצומות של מידע, מה שאנחנו מגדירים ביג דאטה בסופו של דבר. ואז החלטנו שאנחנו הולכים לקונספט שהעולם מאמץ אותו בצורה מאוד ברורה, של דאטה סנטרים בתוך קונטיינר. אחד מהגופים שפנינו אליהם היה שניידר אלקטריק, גוף מאוד מוכר בתעשיית הדאטה סנטרים, מאוד אמין. אז השילוב בין שניידר ל-IBM הוא שילוב מנצח, כל אחד מוביל בתחומו. IBM מובילה בתחום התוכנה, ושניידר מובילה בתחום המתקנים, והאפיון נעשה מדויק לצורכי הלקוח. אנחנו מקבלים בעצם one stop shop. אנחנו מקבלים מרכז תמיכה אחד לכל סוגי הבעיות שלנו. אנחנו מדברים על תהליך קיצור מאוד מאוד קצר, שהוא בערך כ3 חודשים מקסימום. משאית מגיעה, מורידה דאטה סנטר עם יכולות של חשמל, עם יכולות של UPS, עם יכולות של כיבוי, עם יכולות של יתירות, גנרטור מיד הגיע אחריו. אתה בעצם חוסך את כל התהליך המייגע הזה בתוך גוף רגולטורי. בעצם הדאטה סנטר הזה היום מאפשר לנו גמישות מרבית, יכולת גדילה עתידית ללא שום בעיה, יתירות. הוא לא עולה לי נדלן, הוא דאטה בייס מאוד יעיל אנרגטית בעצם. לא צריך לקרר מתקן גדול או ורחב ידיים. אז אנחנו מאכלסים היום כמעט 3 פטאבייט של מידע בתוך הדאטה סנטר הזה. אנחנו מאכלסים מערכי מחשוב עתיר ביצועים. התרומה של דאטה סנטר כזה, למרכז הזה, היא מכריעה גם בהווה וגם בעתיד.